הגמרא אומרת במסכת ברכות דף י"ט, כבר דיברנו על זה פעם, אבל עכשיו זה בדגש מאוד מאוד חזק. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי, לעולם הנפתח אדם פיו לשטן. כשאחד מאיתנו אומר משפט כמו מסכנים החיילים שלנו, או משפט, אין ספק שאם הם ייכנסו קרקעית יהיה לנו מחיר כבד, אנחנו פותחים פה לשטן. וכשאדם אומר החיילים שלנו מסכנים, אתה שולח להם אנרגיה של מסכנות, ואתה נותן כוח לשטן להפוך את החיילים שלנו למסכנים. אבל אנחנו במקום להגיד החיילים שלנו מסכנים, אנחנו צריכים להגיד החיילים שלנו גיבורים. החיילים שלנו הכי חזקים בעולם, הכי מיוחדים, הכי חכמים. רק מילים חיוביות. אסור לנו להוציא מילים שחס ושלום משתמע מהמילים האלה סכנה. אסור לנו. כי כשאנחנו מתבטאים במילים שעלולים לבטא סכנה, זה באמת עלול לעכב לנו ישועות ושמירה על החיילים שלנו. ואנחנו צריכים לדעת שמילים לא במקום, מילים לא במקום מסכנות את החיילים שלנו. ואנחנו צריכים זהירות מאוד מאוד גדולה, לדעת שכל מילה ומילה, לדעת שכל מילה ומילה שאנחנו נאמר, יכולה חס ושלום לעשות צער מאוד גדול. וצריך זהירות מאוד גדולה, וצריך לשים לב, ולשמור מאוד מאוד על הפה, ורק לאחל כל היום שהחיילים שלנו יחזרו בריאים ושלמים. ולהגיד את זה לא פעם ולא פעמיים, אלא לחזור על זה כמה וכמה וכמה פעמים ביום. לשלוח להם ברכות, לאחל להם רק דברים טובים, שיהיה להם סייעתא דשמיא, ושיצליחו, ושבעזרת השם יהיה להם ניסים ונפלאות. רק דברים טובים. זה א' ב'. חייבים להמטיר עליהם רק ברכות ורק סייעתא דשמיא, על מנת שבעזרת השם יתברך, המילים הטובות שאנחנו אומרים, ישפיעו עליהם ישועות גדולות בעזרת השם.